לפני שנראה לכם טבלה מעניינת על גוג ומגוג, על בני, על גביש, רעש גדול, כל זה כמובן מבוסס על הזוהר. אז נביא לכם את הזוהר. אם כן, הזוהר הוא בפרשת בשלח נ"ג א', ושם כתוב, בעמית נקרא, ואחרי זה את התרגום. רבי יהודה אומר, אינו נבנה ברדה, דאבו נחצין, יצעקו על ידו דמשה, לבצר עבדו נוקמין בימי די יהושע, ולזימנה דעתי, זמינין, כי מי מצאתך מארץ מצרים, הרינו נפלאות. לאחדתה אינו דשתרו על אדום ובנותיה. אמר רבי יוסי, אדאו דכתיב, וההמשך מובן שם הפסוק. בכל זאת, המעניין ביותר זה כמובן מה שהזוהר אומר, ואלה שלא יודעים ארמית, מה התרגום אומר. רבי יהודה אומר, אותם אבני ברד שהיו יורדים, התעכבו על ידי משה, ואחר כך עשו נקמות בימות יהושע, ולעתיד לבוא עתידים לרדת, כי ימי צאתך מארץ מצרים הרי נפלאות, אותם שנשארו על אדום ובנותיה. אמר רבי יוסי, זה שכתוב, ממשיך הלאה, בכל זאת, אלו עיקר הדברים, ואותם נראה שבטבלה מעניינת. רק יש לסיין באמת שהרמז שהברד הזה ימשיך הלאה, בגלל שבאמת כתוב בפסוקים שמצא לו ניצח ארצה, כאילו הופסק באמצע משהו, ולהשאיר את זה לעתיד, יהושע וכמובן אחרי הימים. כן, נראה את הטבלה, ומאוד מעניין גם המיקום שזה מופיע בדיוק בפסוקים שהזוהר מתייחס אליו, מכת הברד במצרים. אם כן, מה אנחנו רואים פה? ההופעה מאוד מעניינת של רעש גדול, היות וזה חלק מהביטוי, אמנם לא רואים את כל הזה, אבל מופיע כרעש גדול, שיהיה עם אבנים, איזה על גביש, אבני על גביש. והמעניין ביותר, כמובן, שהמיקום שזה מגיע, זה בדיוק בפסוקים ביחד ברד, בכל עץ מצרים, ולפני זה כמובן, תיאור של המטה והברד, ומה שמאוד מעניין כמובן, כפי שהזוהר מאיר שזה קשור לעתיד, מלחמה בעתיד לבוא, וכל ודאי שזה מגוג, גוג ומגוג, אם כן יש לנו פה גוג, מופיע. וכשחיפשנו את השנה הזאת, גם מופיע. תשפ"ה. והמעניין ביותר, שבאמת הזוהר אומר, שזה ייפול אדום ואגפיה. יהיה פה אדום, אבל קצת קשה, אמנם אדום קשור למלך, המלך היה הנכד של עשיו, והמלך זה לא ספק קשור לאדום, ואיראן, כל כך סמכו על המלכים, על הגרמנים, שהם שינו את השם שלהם פרס לאיראן, להתקשר לגזע האריאן, כן, כן, לא ספק, בייחוד אחרי שנחרי הרבה בתאומות, אז כמובן שקרוב ודאי שאדום והגפיה מאוד מתאים לאיראן, ומופיע פה איראן, ממש איראן, ומופיע בצד מלא, מזא' איראן, כן, הנון של הנביאים, של הבנים, וגם אבל בדיוק שזה יהיה עונש, עונש של האומות, כפי שאומר הזוהר, על כל הצרות שעשו לישראל. יחד ויש פה גם משיח, אומנם, משיח, איזו תקופה, בכל זאת, מעניין ביותר, כפי שאמרנו. וכל זה בתקווה שהידיעה הזאת תחזק את האמונה שלנו. והחיזוק הזה באמונה, הוא צריך להיות שמירת התורה מסוות, כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת. כלומר, בפירוש, הדגשה שרוצים לראות את הנקמה, את העונש לאומות העולם שעשו צרות לישראל, אם כן,
העונש שיגיע, כן, זה מה שהזוהר אומר בפירוש, והתקווה שזה כבר יהיה, אולי כבר בשנה הזאת, תשפ"א. נו, אמנם קורונה היא קטנה מדי כדי לקרוא לאבנים, אבל עוד עצרנו גם ידוע שכשבאה פורענות לעולם, הראשונים שסובלים זה צדיקים, כי תצא אש, כפי שאמר עומד בבא קמא, כי תצא אש ומסע קוצים ונאכל לגדיש. האש יוצאת, הצרות הפורעניות יוצאת בגלל הקוצים, אלו הרשעים, כן? אבל הראשונים שסובלים זה גדיש, צדיקים. למה? אנחנו לא מבינים את זה, אבל הסברים מופיעים. אם להסיד את מי יודע, אם לא הצדיקים, צריך לדעת, קשה להאמין, להבין. אבל יש עולם הבא, ברוך השם. כן? יש גן עדן. העולם לא נגמר פה, כן? העולם העיקרי שם, ככה צריך להבין את הדברים. וכתוב בספרים באמת, שמפני הרן נצף הצדיק, ומי יודע, אם לא הצדיקים האלה, מי יודע מה המשיך הלאה, הקורונה יכולה לעשות. אם אתה ממשיך הלאה, מי יודע לאיפה היא תגיע. בכל זאת, ללא ספק, טבלה מאוד מעניינת ומשמעותית, מתאימה לנבואה שראינו בזוהר, על אבני אלגביש, הבנים של אלגביש, שיביאו רעש גדול, ומתאים גם למצב שלנו, ובדיוק מופיע במה שהזוהר אומר, בסיפור של הברד, ביח הברד, וכל מה הפסוקים לפני זה כמובן, להקמור, בכל עץ מצרים, ושומרים את כמור יהיה אחר כך. בכל זאת, מאוד מעניין, מאוד משמעותי, ותקווה שגם זה יעורר את האמונה, יחזק אותנו לקראת ביאת המשיח, במהרה בימינו אמן. All Americans are rightly disturbed by the large numbers of illegal aliens. The jobs they hold might otherwise be held by citizens or legal immigrants. The public service they use impose burdens on our taxpayers. That's why our administration has moved aggressively to secure our borders more by hiring a record number of new border guards, by deporting twice as many criminal aliens as ever before, by cracking down on illegal hiring, by barring welfare benefits to illegal aliens. We will try to do more to speed the deportation of illegal aliens who are arrested for crimes, to better identify illegal aliens in the workplace as recommended by the Commission.